גם בין בני אדם, במציאות של התקשורת, שהדבר הכי נעוות בעולם שקוראים לכלים הללו, כלי תקשורת, לאינטרנט ולכל האייפונים האלה, קוראים תקשורת, שזה הדבר הכי שקר שיש בעולם הזה, שזה דבר שהכי הורס בין בני אדם, שהוא הורס כל תקשורת וכל חלקה טובה. חורבן, אתם יודעים, אתמול הייתי באיזה מקום, אז היה שם ערבי. אני אומר, וואלה, תאמין לי, איזה עולם נהיה פה, בגידות וזה. עכשיו, לא ידעתי בהתחלה שהוא ערבי, כי הוא מדבר כמו יהודי. אז אמרתי לו, תשמע, בן אדם, אם התורה שלנו אומרת, לא תטור, והתורה מזהירה, ובן אדם מביא הביתה טלפון, ואייפון, ואינטרנט, וגיהנום, אז מה אתה מצפה שיהיה? אמר לי, וואלה, אתה צודק. וואלה, אתה צודק, רק אני אגיד לך? עכשיו, אני לא יודע שהוא ערבי. כל יום שישי אצלנו במסגד, הדבר הראשון שהוא מדבר זה על זה, לזרוק את האייפונים. אתם לא מאמינים, קיבלתי חופה. אמרתי לו, מה? אומר לי, אצלנו... אתם מבינים? תראו מה זה, אפשר... זה לא יומן כשבר, אומר לי, מה שהשייח מדבר, זה הדבר הראשון לזרוק את האייפונים. זה יהרוס לכם את הבית, זה יהרוס לכם את המשפחה. הוא אומר, זה אי אפשר להאמין מה נעשה. הוא אומר, אתה יודע איך בחורות הולכות? פעם היו מחוסות, אתה נכון על מי לדבר, חורבן! אמרתי לו, אתה צודק. אבל תדע לך, זה יחריב את העולם אצלנו, זה יחריב אצלכם, וזה הולך ומחריב את כל העולם כולו. אמר לי, וואלה, איך אתה צודק. אמרתי לו, אני יודע שאני צודק, אבל חבל שאף אחד לא עושה עם זה כלום. זה חורבן העולם. מה אנשים משתמשים היום? איך לקדם את העולם מבחינה מה? הוא רוצה להכניס כסף לכיס, יהיה הרבה גלישות, יהיה הרבה זה, יהיה הרבה זה, הוא ירוויח. אבל אתה מחריב את העולם, מה אכפת לי? אבל התגרשו מזה, שימותו גם. רבותיי, דעו לכם, יש, אני קראתי כתבות על זה, היה בעולם, רבותיי, דברים שאנשים עשו, דברים הזויים. אני קראתי פעם כתבה אפילו שמישהו הוציא תרופה למחלה הנוראה שקיימת היום, שהשם יצילנו. רבותיי, בתי חולים בעולם, מרוויחים על הדבר הזה שאנשים חולים ים כסף. איימו עליו שיעלים את התרופה כי הם מרוויחים מזה כסף. אבל אנשים מתים, מה אכפת לי? מישהו הוציא צמיג, אני לא אשכח את הכתבה הזאת. הוא הוציא צמיג, רבותיי, שמחזיק אורך לעשרות שנים. חברות הצמיגים, רבותיי, פנו אליו ואמרו לו, או שאתה מת, אנחנו הורגים אותך, כי לנו לא יהיה עבודה, או שתקבל סכום של כסף, סתובב ועוף מפה. וזה מה שהוא עשה. הרבה דברים בעולם קמו, אבל אנשים העדיפו להרוויח כסף